זה בעצם העולם שדן בחלקים קטנים, באטומים של הנפש, בחלקים מאוד מאוד קטנים של התרחשות, ברציפויות הדוקות ביותר, שאין ביניהם רווח של סיכה אפילו, שבהם באמת אפשר להתחיל להבין את הכלים העדינים והדקים ביותר של המוח, של העצבים שלנו, של התחושות שלנו, של כושר היצירה שלנו, של הגאונות שלנו. ואם אתה לא יכול לעשות את זה, בגלל שהחברה לא מקבלת דברים שאתה כותב, בגלל שחומר מסוים פשוט לא מקבלים אותו. תהיה מתוק, תהיה חביב, תהיה צנוע, תהיה מצועצה, תהיה בובלה, תהיה מותק, תהיה בובה, נזיז אותך מפה לשם. ברגע שהוא מתחיל להגביל את כוח הכתיבה שלו, אז הבן אדם עבוד. תפסו אותי, החליטו שאני עושה לי את הבטח, פעו לי כמה זריקות, השתשו אותי לגמרי, לקחו אותי לבת ים וסגרו אותי שם. שאף אחד לא הציעו אותי שם, אז החליטו שאני על תקן של מתאבדת. ליטו אותי בכדורים, בזריקות, בכל מיני דברים שלא ראיתי ולא אהבתי בחיים שלי. והחזיקו אותי 4.5 חודשים. פתאום ראיתי כמה שאני פגיעה. שהיית מאושפזת. כן. פתאום ראיתי, אם אפשר לחטוף אותי ל4.5 חודשים, אין לי שום הגנה. ואז הכתיבה נראתה לך כמו הגנה? כן. פרסום, הדברים האלה נראים לך סוג של הגנה? הגנה מרחבית, קראתי את זה כל הזמן. את מרגישה מוגנת יותר כשאת כותבת? לא כשאני כותבת, כשאני מפורסמת. כשאני מפורסמת. שלח לי שקט טוב מוגן שלח לי שקט מענן שלח לי שקט ממוקד לשמוע שקט לא מכאן תשלח לי שקט בקופסה מעץ רחוקה Yeah.